Make Aliyah, everybody. Come on. Put your hands up in the air. קדימה בני עקיבא, בכל מקום בעולם. לחזון שיתקיים דברי הנביא האומר הנה נשלחם קדימה בני עקיבא בכל מקום בעולם באהבה באמונה בשליחות המדינה קדימה בני עקיבא. זכרו ילדי ישראל, דעו תמיד שכל עוד אינכם יושבים על הרי יהודה, על אדמת המולדת, אתם בנכר. חלילה לנו למחוק מהזיכרון את ארץ ישראל, וחלילה לנו לשכוח את העבר שלנו, את הסיפור ההיסטורי שלנו, כי אז לא יהיה לנו עתיד ונהיה אבודים בעולם. כי אז מי אנחנו בכלל? אתם יודעים מי אנחנו. אתם דואגים גם שאחרים ידעו מי אנחנו. קדימה בני עקיבא, הידד במעלה. קדימה בני עקיבא